למה הפסקת להופיע ב-82? ב-81? מה אכפת לך? מה אכפת לך? לא ברצינות, מה זה כל כך חסר לך? מה אתה? אני לא בנוי לדברים האלה. תראה, אני עכשיו יושב מולך ורלי, ואנחנו פה יושבים כמה אנחנו, 18 איש ורלי. תאר לך, אתה בא 3,000 איש. ועכשיו, בינותיי, הרי קייסטן אני מתייבש. מה שאני צריך ללכת לבקבוק קוניאק ולעשות גול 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 בשביל לקבל אומץ, מה יש לי לבוא אליהם? אני כל כך טוב לי בבית שלי, במשפחה שלי. אתה מבין, מה אני, אתה מבין, מילא מקלפלן, אני יודע, וונדר, אני שר שירים, בלדות, מה אני יכול, איזה, גם איזה בשורה. שמעו ברדיו, תראו בווידאו. מה עם הכסף? בסדר, מה? אתה יכול לעשות הרבה כסף מהופעות. בסדר, אבל אני, לא, אבל לעשות דברים שאתה לא, להכריח את עצמך לעשות דבר. אבל זה חלק מהאומנות. זה לא באופי שלי, היוני, תופיע אתה. וואלה יופי, הוא שולח אותי, זה לא באופי שלי, מה אני אעשה? זה אין פה שום דבר מסתורי, למה דוע? הוא פרש, הוא פרש כי הוא לא יכול יותר. זה לחץ, זה עולם שהוא רועש וזה, אבל אני לא בנוי לזה, זה הכל. אתה מבין מה אני אומר? ולא חסר לך מחיאות כפיים, האהבה, זה שהקהל רוצה לראות אותך. מקבל מעל ומעבר שמגיע, מה קרה לך? מקבל מעל ומעבר. וזהו. וזהו, נקודה. אני לדעתי, זה גם מסיים יפה את הפגישה שלנו. וזהו זה. הנקודה. נקודה. קטן. אתה יודע כמה אתה מעליב, כי אתה מתייחס אלינו כאל חפצים שצריך לעורר אותם. אם ההוא הזקן, ככה נלך אותו, הוא יתעורר ויספר לי מה היה ב-68. זה הפרומו, כן? החלט נעשה פרומו. יש פה הרבה לחתוך, צנזר פה. אבל אני מכיר אותך, אתה מקרו. אתה שומר הכל. שאחרי זה במושב סקנים, שאתה תשב שם, אתה תהיה בן 90. ויש לי פילם, אתה תגיד פילם. ויש לי פילם שרואים את הארית, יש לי משם וחדר. הולכים למטבח, ומה הם עושים שם? שותים תה? לא. יא בוט, פעמד, הוא ישמור, הוא שומר כל זה. אוי, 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 העולם נחרב בחוץ ואנחנו צוחקים.